אליהון תיאם, או בכינויו המעט יותר פופולרי, אייקון, התחיל את דרכו המוזיקלית בשנת 2004 כשהוציא את אלבומו הראשון. אבל עוד לפני זה, אייקון נולד בסנגל, ובגיל 7 עבר יחד עם משפחתו לארצות הברית, ניו ג'רזי. לאורך שנות נעוריו, אייקון הסתבך עם החוק לא פעם, וכשהיה בן 18 נכנס לכלא בעקבות גניבת רכב. בכלא הוא גילה את כישרונו המוזיקלי וראה בכך דרך להתחיל חיים חדשים. וכך היה. בשנת 2004 הוא פרץ לתודעה של כולנו עם להיטים ענקיים. אבל אייקון לא רק ביצע שירים, אלא כתב והפיק לעוד אומנים רבים כמו מייקל ג'קסון, אמינם, סנופ דוג וליידי גאגה. בין הלהיטים הגדולים שלו ישנו גם שיר אחד מאוד מיוחד שנקרא Sorry, Blame It On Me. בשיר זה הוא מדבר על חייו האישיים, הוא מבקש סליחה מאנשים בחייו, ילדיו שפזורים ברחבי העולם, הוריו שלהם גרם סבל רב, ובעיקר הוא מדבר על התקרית בטרינידד. בשנת 2007 עורר אייקון ביקורת כשבזמן הופעה קיים יחסי מין מדומים על הבמה עם נערה בת 15. התקשורת סערה וחברת ורייזון החליטה להתנער מאייקון ומכל מה שייצג באותה תקופה. השיר שנוי במחלוקת מכיוון שמצד אחד אייקון מבקש סליחה, אבל מצד שני הוא מציב את עצמו בעמדה של קדוש מונה ואומר זאת לא הייתה אשמתי. למרות הסתירות שיש בשיר, ניקח ממנו את המסר שכשטועים צריך להודות בטעות ולדעת להתנצל באמת. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת, שידורי קול אחר, להתחבר מזווית אחרת.